ומה? מי הבמה? שלוש. מי הבמה? לקטי שיר, לקטי שיר הפרדנטו. דודו, לקטי שיר, לקטי שיר הפרדנטו. בנטו, סביבו, לרדנטו, לרדנטו. בנטו, סביבו. דודו, לטי שיר, לטי ג'ירת ביאדו. פדודו, לטי שיר, מטי סר. פדודו, תורדי גטו. פאפה את אורו, איבל גטו. Et maman bat, elle fait le chocolat. Fais dodo, la petite chire, ma petite sœur. Fais dodo, t'auras du gâteau. Quelle est belle, la petite chire, ma petite sœur. Quelle est belle, quand elle fait dodo.